ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם שים פניך על הר שעיר, והנבא עליו. ואמרת לו, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך הר שעיר, ונתיתי ידי עליך, ונתתיך שממה ומשמה, עריך חורבה אשים, ואתה שממה תהיה, וידעת כי אני אדוני. יען היות לך איבת עולם, ותגר את בני ישראל על ידי חרב בעת אדם, בעת עוון קץ. לכן חי אני נאום אדוני אלוהים, כי לדם אעשך ודם ירדופך, אם לא דם שנאת ודם ירדופך. ונתתי את הר שעיר לשממה ושממה, והכרתתי ממנו עובר ושב, ומילאתי את הריו חלליו, גבעותיך וגאותיך וכל אפיקיך חללי חרב ייפלו בהם. שממות עולם אתנך, ועריך לא תשובנה, וידעתם כי אני אדוני. יען אמורך, את שני הגויים ואת שתי הארצות לי תהיינה וירשנוה, ואדוני שם היה. לכן חי אני נאום אדוני אלוהים, ועשיתי כאפך וכקנאתך אשר עשית משנאתך בם, ונודעתי בם כאשר אשפטך. וידעת כי אני אדוני שמעתי את כל נאצותיך אשר אמרת על הרי ישראל לאמור, שממו לנו ניתנו לאוכלה. ותגדילו עלי בפיכם והעתרתם עלי דבריכם, אני שמעתי. כה אמר אדוני אלוהים, כי שמוח כל הארץ שממה אעשה לך, כשמחתך לנחלת בית ישראל על אשר שממה, כן אעשה לך, שממה תהיה הר שעיר וכל אדום כולה, וידעו כי אני אדוני.